עד לפני כמה שנים גם אני הייתי תלמיד בבית הספר בדיוק כמוכם. חוזר הביתה ומעביר ימים שלמים במשחקי מחשב. אבל בו זמנית, היה לי גם מאוד ברור שאני רוצה להצליח בחיים ולעשות דברים גדולים. הבעיה היא שלא ממש ידעתי מאיפה מתחילים ומה בכלל צריך לדעת. אז פתחתי עסקים, נכשלתי, צמחתי ולמדתי הכל בעצמי בדרך הארוכה. היום אני אומר לעצמי, הלוואי שמישהו היה מלמד אותי את הדברים האלה בגילכם. זה לא במקרה שרוב הילדים מתבגרים בלי כיוון אמיתי לחיים, מבולבלים, בלי הבנה של מה הם רוצים לעשות בעתיד, בלי ידע אמיתי על איך העולם הטכנולוגי, העסקי והכלכלי עובד. אז מה זה בעצם סטארט-אפ קיד? תארו לעצמכם שתוכלו לבנות אפליקציה שלמה ביום אחד בלי לדעת לתכנן. ליצור מה שתעלו בדעתכם בעזרת כלי ה-AI הכי חדשים שיוצאים כרגע. אפילו דברים כמו משחקי מחשב, אנימציות, שירים, סרטונים, דמויות תלת-ממדיות, שתלמדו על סייבר, אוטומציות, יוטיוב ועריכת סרטונים. שתבינו איך כסף עובד, איך להשקיע אותו, על אינפלציה, ריבית דריבית, ואיך להגיע למיליון הראשון בגיל צעיר. שתדעו מה זה אומר להקים סטארט-אפ, מה השלבים, ואיך גורמים לזה לקרות. על יזמים כמו אילון מאסק וסטיב ג'ובס ואיך הם הצליחו, שתפתחו מיומנויות אישיות שיגרמו לכם להצליח בחיים, כמו ביטחון עצמי, מנהיגות, משא ומתן, דיבור מול קהל, תקשורת מקרבת ובניית הרגלים. כל זה דרך מפגש אונליין של פעם בשבוע בדיסקורד. כל השיעורים מוקלטים וניתנים לצפייה חוזרת, בלי שיעורי בית, בלי מטלות, בלי מבחנים, ואפילו בלי לצאת מהבית, עם סביבה של עוד תלמידים, סקרנים כמוכם, שמוכנים להשקיע בעצמם. ואם כל מה שאמרתי עכשיו לא מספיק, אתם מקבלים אפליקציה שהיא ממש משחק. יש לכם דמות שעולה רמות ומתפתחת, והמטרה שלכם היא להשיג כמה שיותר מטבעות, דרך הרחבת אוצר המילים באנגלית, פתרון תרגילי חשבון. אפשר לשלוח את הדמות שלכם לעבוד, ואפילו להשקיע את המטבעות בפלטפורמת השקעות שמדמה ממש תיק השקעות. עם המטבעות שאתם צוברים, אתם יכולים לקנות דברים בחיים האמיתיים. ערכות גיימינג, אוזניות, עכברים, מקלדות ועוד המון דברים אחרים. לא תצטרכו יותר להתחנן לאמא ואבא, פשוט תוכלו להרוויח את זה בעצמכם. יכול להיות שאתם שואלים את עצמכם מי אני ואיך הגעתי לזה. אז אני אומר, ובכמה מילים עליי, אני אוהב לשחק במחשב, לגלוש, להתאמן. למדתי הנדסת חשמל, שירתתי 6 שנים בחיל האוויר במהלך תקופת המלחמה. הקמתי 3 חנויות אמזון, עבדתי בסטארט-אפים והקמתי עוד 2 עסקים. לא הכל עבד חלק. בעסק הראשון נכנסתי לחובות של 2.5 מיליון ש"ח בתקופת הקורונה ויצאתי מהם בזכות העסקים האחרים שפתחתי והידע שצברתי בדרך. מה שאני הכי רוצה היום זה לקחת את כל הניסיון הזה שצברתי ולתת לכם את הכלים החשובים שלי היו כל כך חסרים בתקופת בית הספר וגם אחרי. אם אתם מוכנים לתת לעצמכם את המתנה הזאת, ידע וכישורים שבהבטחה שלי לא תמצאו בשום מקום אחר, ולהיות חלק מהדור החדש של יזמי העתיד, אז ברוכים הבאים לסטארט-אפ קיד, מחכים לראות אתכם בפנים.